אינטרציה של מתרגל שמתרגל את הטנטרה הגבוהה ביותר, המוטיבציה שדוחפת אותו או אותה זה לעלות לתוך גוף האשליה, בתור ישות שמימית. לדוגמה, אם אני מתרגל את ימנטקה, אז אני לאורך הרבה מאוד זמן תרגלתי את זמן את שלב הכינון. לאחר מכן, כשאני, רימבוצ'ה אמר היום, כשאני מצליח באמצעות התרגול של שלב הכינון לגרום לאנרגיית הרוח להיכנס, לשהות ולהתפוגג בתוך הערוץ המרכזי, אני עובר משלב הכינון לשלב ההשלמה. עכשיו, בשלב ההשלמה, כאשר אני בסופו של דבר מצליח על ידי תרגול של ימנטקה לגרום לאנרגיות הרוח להיכנס, לשהות ולהתפוגג בתוך מה שנקרא indestructible drop, על ידי זה תודעת האור הצלול הופכת להיות קריאה. זה אומר שכל התודעות הגסות התפוגגו מזמן. עברתי תהליך באמצעות המדיטציה שבו גרמתי להתפוגגות היסודות להופעה של תודעת האור הלבן, האדום, השחור, וגם הם פסקו, עד שהאור הצלול מתגלה, והוא מתגלה כתודעה שמבינה את הריקוד בצורה קונספטואלית. אבל מאחר וכל המדיטציה הזאת היא מתבצעת בכוח המוטיבציה של אני אעלה לתוך הגוף של ימנטקה, אז האינרציה הזאת גורמת לרוח שתומכת בתודעת האור הצלול המטאפורי, להופיע כגוף של ימנטקה, וזה נקרא Impure Illusory Body, בפאזה הראשונית. אז אני חושב שבשלב הזה, אם נחזור לשאלה שלך, בשלב הזה אני חושב שאין בחינה בניתוח שהם גסים, אלא מכוח האינרציה בשלב מסוים, הרוח, האנרגיה שתומכת בתודעה, תופיע בצורת הגוף של ימנטקה. ליאורה ואחרי זה צליל. נאמר בסשן האחרון עם רינצ'וקשן, נאמר משהו שתרגמת, שמונה מאפיינים שהבנתה מובילה לחירות מסמסרה. וזה נעצר שם, כאילו. אז בסשן האחרון של רימבוצ'ה הוא דיבר על, אני לא יודע אם זה בסשן האחרון, אבל היום הוא דיבר על, זה נקרא The Three Gates to Liberation, שהם כוללים שמונה מאפיינים. כשמסתכלים על סוטרת מהות החוכמה, רגע, סוטרת מהות החוכמה, נמצא את החלק הרלוונטי. שרפות עליכם, כל התופעות הן ריקות. ריקות או ריקות. אני מסתכל, אני אמצא את המקום הרלוונטי. אוקיי, עמוד 18. שרפות רק. כך, כל התופעות הן ריקות. או ריקות. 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 זה השער הראשון. השער של הריקות. לא נוצרות, לא פוסקות. דילגתי על זה, אוקיי. דילגתי על זה. חיפשתי את השלישי, אוקיי. נטולות מאפיינים, לא נוצרות, לא פוסקות. אלה, זה השער השני של ללא סימנים, היעדר סימנים. והקבוצה האחרונה היא נטולת זיהומים, מופרדות מזיהומים, ללא התמעטות, ללא התמלאות. רגע, רגע. אני אנסה לחשוב על זה. בכל מקרה, אלה השמונה, אני לא בטוח לגבי החלוקה. אני חושב שבקבוצה האחרונה של ללא שאיפות, נטולות שאיפות, צריכים להיות חמישה מאפיינים ולא ארבעה. לא פוסקות, נטולות זיהומים, מופרדות מזיהומים, ללא התמעטות, ללא התמלאות. אני חושב שבשער השני, נטולות מאפיינים ולא נוצרות. אני
שייכות לשער לחירות שנקרא ללא סימנים. עכשיו, שלושת השערים לחירות הם בעצם עבורנו מהווים את איזשהו ניצוח של השקפת הריקות שעוסק בתופעות. התופעות הן לא, בטבעם הן לא ריקות, סליחה, בטבעם הן ריקות, הן לא מקיימות בצורה אינרנטית, הן לא נוצרות מגורמים שמתקיימים בצורה אינרנטית, ותוצאותיהן הן לא אינרנטיות. אז כל התופעות הן ריקות, זה טבע התודעה, טבע התופעות, זה השער הראשון ריקות. אין גורמים שמתקיימים בצורה אינרנטית, נטולות מאפיינים, לא נוצרות. אין תוצאות שמתקיימות בצורה אינרנטית, הן לא פוסקות, הן נטולות זיהומים, מופרדות מזיהומים, ללא התמעטות, ללא התמלאות. זה אומר שהן לא פוסקות בצורה אינרנטית, הן לא נטולות זיהומים בצורה אינרנטית, הן לא מופרדות מזיהומים בצורה אינרנטית, הן לא התמעטות וללא התמלאות בצורה אינרנטית. וכאן הכוונה היא לבדוק את התופעות בטבען, מנקודת המבט של הגורמים שלהם ונקודת המבט של התוצאות שלהם, ולראות שבשום מקום אנחנו לא יכולים למצוא קיום אינרנטי. ואם טבע התופעות הוא לא קיום אינרנטי, אם הגורמים שלהם לא מתקיימים בצורה אינרנטית וגם התופעות שלהם לא מתקיימות בצורה אינרנטית, אין שום אופציה אחרת לקיום אינרנטי, ולכן שאלנו את כל האופציות. שום דבר לא יכול להתקיים בצורה נראית. זאת אומרת, דרך ההבנה הזאת של שמונה האלה, אפשר גם להגיע לחירות. כן. נכון. דרך ההבנה של זה, גם דרך זה אפשר להגיע להבנה של הריקות. הבנה נכוחה של הריקות. צליל? אז זה קצת מחזיר אותנו לנושא הקודם. הוא כן בעצם מדבר על, נגיד בתרגול טנטרי או בכלל אנחנו, אז אנחנו כן בעצם מנסים להתחבר לאיזושהי חוויה של ריקות, איזושהי הבנה, כאילו, אבל זה מן סתם לא המטאפוריק ולא ה... כן, אנחנו עדיין לא שם. כן, אז מה זה הדבר הזה שהוא, כאילו אנחנו כן מנסים איכשהו אולי איכשהו יכולים להשתמש בו. בעיקרון, אני חושב שהשאלה היא איך אנחנו יכולים להגיע לאיזושהי חוויה של ריקות ולהשתמש בה. זאת השאלה? מה? לא. זה חוויה של ריקות. כן. לא, לא איך, פשוט מה זה הדבר שאנחנו כן יכולים להגיע אליו יחסית עכשיו. יחסית עכשיו, אוקיי. מה שאנחנו יכולים להגיע לה ביחסית עכשיו זה הבנה של הריקות. עכשיו זה לא שאנחנו יכולים לעשות את זה, אצל חלקנו אולי זה יהיה מאוד קל, שהוא דיבר על מתרגלים מיידיים ומתרגל מיידי ומתרגל שהוא הדרגתי, הוא אמר שיש כאלה שיש להם קודם כל עם יכולות מאוד חדות, יש כאלה שיש להם imprints, רישומים, ולכן אלה שיש להם יכולות חדות, שיש להם imprints, ועשו הכנה בחיים הקודמים, יכולים להבין את הריקוד בצורה די קלה. זה רובנו, אני מעריך שזה לא יקרה ככה. אז אנחנו צריכים ללמוד את החומר, צריכים לחשוב עליו, ואנחנו מתחילים קודם כל במין מה שנקרא סברה שהיא סברה נכונה. אין לנו אולי את כל הסיבות בנימוקים הנכונים, אבל כשאנחנו מקשיבים לשיעורים, לדוגמה, עם רימפוצ'ה או עם מורים אחרים, והם מדגימים את הנושא של הריקות ואומרים ש... הנה, הוא הולך לה. אז אנחנו שומעים שיעורים והם מדגימים איך לדוגמה למדות על הריקות. אנחנו מחפשים את אני, אותי, ומנסים לראות אם התחושה הזאת של אני שעולה לפעמים באופן כל כך חד וברור בתודעה, אם אני הזה אפשר למצוא אותו בתוך עברי הגוף, בכבד, בלשון, ברגליים, בידיים וכולי, אם אפשר למצוא אותו בתוך התודעה, ואם אנחנו לא מוצאים אותו, אז אני, החזות של אני שמופיעה לתודעה היא לא חזות נכונה, או אני האובייקטיבי לא קיים,
אז זה אפשר להבין בהסבר מסוים. זהו, ואז יש איזושהי חוויה. אז יש איזושהי חוויה, כי זה נראה נכון, זה לפעמים חוויה מטלטלת, כי זה גורם לנו להטיל איזשהו ספק בזהות האישית שלנו, בקיום האישי שלנו, אז יש פה איזושהי חוויה, אבל לחוות את זה פעם אחת זה לא מספיק, אנחנו צריכים להרחיב את זה, להעמיק את זה. ואז יש את החוויה, נגיד, שוב ושוב, זה עדיין לא קרוב למה שאנחנו מדברים עליו. לא, זה מתקרב. זה מתקרב. לא, זה מתקרב. זאת העבודה שאנחנו צריכים לעשות. ואני חושב שהעבודה היא לא רק במדיטציה, אלא העבודה היא גם, לדוגמה, בלימוד של טקסטים לאורך זמן. כשעוסקים באיזשהו טקסט, באיזושהי פילוסופיה לאורך זמן, לא רק, לפעמים המנסה היא לקרוא טקסט דף אחד או שניים כל יום, ככה שניתן לעצמם את המרחב לחשוב על זה. אני חושב שהתהליך הנמשך הזה הוא נותן לנו את האפשרות לבדוק דברים שוב ושוב, לבדוק אותם מנקודת המבט של החוויה היומיומית שלנו, לקחת את הדברים שאנחנו לומדים ולנסות לשלב אותם בחוויה היומיומית, ככה שזה לא רק שיש לנו איזו חוויה חד פעמית או משהו שקורה בתהליך המדיטציה, אלא שהלימוד עצמו הוא חלק מ... הוא הופך לחלק מהתרגול. אני חושב שלאורך זמן רב הוא עוזר לנו להפחית את מצבי התודעה העוכרים, להפחית את הרגשות העוכרים, ואז זה פותח, זה כמו במובן מסוים, אפשר לומר אם אני אהיה קצת קרוד, זה כמו התודעה שלנו כרגע מלאה בזבל, אנחנו צריכים לזרוק את הזבל כדי ליצור מקום שיהיה אפשר לטפח בו מעלות, הבנות וכו'. ותהליך של לימוד זה תהליך הדרגתי שבו יום-יום אנחנו מנקים את התודעה. לא רק לימוד, אלא גם שיחה עם אחרים, מדיטציה, תפינה וכו', הלוך חזור. כל הדברים האלה אני חושב שהם יוצרים חוויה מסוימת. אם אנחנו מתמידים בזה, הם יכולים ליצור חוויה שהולכת ומתעצמת. אז כאילו מהותית, הדבר הקטן הזה, שאולי חלקנו כן יכולים איכשהו לחוות ולהתחבר אליו, אז כן... אותו דבר, פשוט הוא לא פרווייסיב ואז הוא לא זהה. אני חושב שפה יש גם, אולי לפעמים יש איזו סכנה שאם אנחנו חווים איזה משהו שהרשים אותנו, טלטל אותנו, השפיע לנו במדיטציה, אנחנו רוצים לחוות את זה שוב, אנחנו רודפים אחרי זה, ולפעמים זה כאילו... כאילו אני שואלת את זה דווקא מהכיוון ההפוך של... כאילו זה חוויה שמצד אחד אני אומרת וואו מעניין, ואז אני אומרת זה לא זה, כאילו... וכמה זה שונה, כאילו... האם חוויתי ריקות? אני חושב שאם אנחנו שואלים האם חוויתי ריקות, אם אנחנו לא יודעים אם אנחנו... השאלה, נגיד... אבל זאת השאלה, אם חוויה של רגע וחוויה של כל הזמן, זו אותה חוויה באופן מהותי. אני חושב שאם חווינו משהו אחד פעם אחת, ויכול להיות שזו הייתה חוויה חזקה, אם לא רק לגבי הריקות, אלא גם עם דברים אחרים, אם נמשיך בתרגול וננסה לאסוף את סך הרגעים האלה למשהו שיתמשך, אז לא רק יהיה לנו חוויה ממושכת, אלא היא תלך ותעמיק באופן כללי. זה באופן כללי. אבל לגבי חוויה של ריקות, אני חושב שאם אנחנו לא... אם אנחנו לא יודעים בדיוק מהי הריקות, ויש איזו חוויה מסוימת, אבל אנחנו לא יודעים בדיוק מהי, סביר להניח שזה לא ממש ידיעה של ריקות. זה איזושהי אולי פתיחה של צוהר, איזושהי אבן בדרך, אבל הריקות היא דבר מאוד ספציפי, זה ריקות מקיום אינרנטי, קיום עצמאי, ומי שחווה זה צריך לדעת בדיוק שזה זה. לא, זה חוויה אחת. חוויה אחת, ומזה, לדוגמה, זה חוויה אחת, ומשם צריכים, לדוגמה, מגיעים להבנה נכוחה של הריקות, וזה לא שנפסק את המדיטציה, ממנה צריך להתחיל את המדיטציה לריקות, כי הרי לדוגמה, אנחנו צריכים לטפח שמתה שמתמקדת בריקות. שמתה שמתמקדת בריקות זה ריכוז חד נקודתי, שבו התודעה היא לגמרי רצונית, ככה שנוכל להישאר מהריקות, לכל זמן שנרצה, ככה שזה לא רק חוויה אחת,
אלא אנחנו צריכים להרחיב את אותה חוויה. יש בספר כיצד לראות את עצמך כפי שנקרא באמת, יש פרק שעוסק בדיוק בזה, במעבר מהגלימפסס לראייה היציבה. אוקיי, אז בוא זה אומר שבספר כיצד לראות את עצמך כפי שאתה, יש פרק שמוקדש בדיוק לשאלה הזאת, איך אפשר להרחיב את ההבזקים האלה למשהו שיותר... אוקיי. זה עובד או? יש לו דילי. יש לו דילי. נראה לי שכל עוד אנחנו שואלים, רגע, זה ריקוד או לא? אז בוודאות זה לא. כי יש שם סובייקט אובייקט. והריקוד הוא חוויה שאין סובייקט ואובייקט. זה המצב ש... אז כן, אז... בקיצור, נראה לי שזה... כשאומרים שבריקוד אין אובייקט וסובייקט, אני חושב שמתכוונים לראייה ישירה של הריקוד. כשאנחנו מבינים את הריקוד בהתחלה בצורה קונספטואלית, אז יש עדיין חוויה של אובייקט וסובייקט, במובן הזה של התודעה היא תודעה דואלית, ועם תודעה שהיא קונספטואלית. אבל, הנה דוגמה, אנחנו בוחנים את הריקוד של עצמנו. ואנחנו אמורים להגיע למסקנה שאני לא מתקיים בצורה אינרנטית. אם אני... פתאום אתבונן, אתמקד באני, אז סביר נניח ששוב חזות אינרנטית, חזות מוטט, תופיע, ואז זה שוב יביא אותי לדבקות באני שמתקיים בצורה אינרנטית. אז אולי מה שאני מדברת על אין דואליות, היא כשאנחנו מגיעים להבנה נכוחה קונספטואלית של הריקוד, אנחנו צריכים להישאר בה ולא לחשוב, עכשיו אני מבין את הריקוד, כי עכשיו הזה ימתק מחדש את, את האני. וזה בדיוק ש... כשרימפוצ'ה לימד לפני 3 שנים את הטקסט של ג'מיין שבא, ג'מיין שבא נתן בדיוק את, את העצה הזאת בטקסט שלו. הוא אמר שכאשר אנחנו מגיעים להבנה נכוחה של הריקוד, גם אם היא קונספטואלית, אנחנו צריכים כאן להדק את התודעה ולהישאר איתה. וכשעולה מחשבה, אני מבין את הריקוד, אנחנו כבר שוב... ההמצקה של האני, אנחנו הופכים להיות אני מוצק, אני שמתקיים בצורה אינרנטית, היא שוב עולה בתודעה, ואני חושב שאולי זאת הדואליות שאת מדברת עליה. אז כאן ג'אנן שלו אומר, אנחנו צריכים לנסות להפסיק את זה, או שוב לחדש את הניתוח, ושוב לחזור לשיעה חד נקודתית על הריקוד, ולנסות להרחיב אותה. עכשיו, עבורנו זה קשה, כי אנחנו נחשב ש... במדיטציה האישית שלנו, כשאנחנו מנסים להתמקד במשהו בצורה חד נקודתית, מלכתחילה בהרכאת המדיטציה, אולי נוכל להישאר בצורה חד נקודתית בלי מחשבות שיעלו, למשך כמה שניות, חצי דקה, 2 דקות נראות כמו אוקיינוס של זמן. אז אם נמדות על הריקוד בדרך הזאת, אז סביר לך שתוך, שתגיע, אפשר לומר, חוויה של ריקוד, או הבנה של ריקוד, תוך שניות מועטות, סביר נניח שתעלה מחשבה, עכשיו אני קולט את זה, או עכשיו אני רואה את הריקוד וכו', ואז אני המוצק יופיע שוב. אז כאן ג'אמין שבא אומר להפסיק את החזות הזאת ולחזור לריקוד, ולנסות במדיטציה ארוכה להרחיב את הזמן שבו אנחנו מצליחים לשלוט על הריקוד. אז זה לא חוויה של ריקוד. רימפוצ'ה אמר, הוא התייחס למצבים מסוימים שבהם יש המזקים של תודעת האור הצלול. הוא אמר שדוגמה, אני חושב שמעבר לכשמתעדשים, או שאני חושב שלפעמים אומרים שמגיעים לאורגזמה, זה התיאור, או ש... כן, פיהוק, או אפילו כשבזמן מסוים, כשמתעלפים, יש איזה הבזק של תודעת האור הצלול. הוא אמר שזה לא הבנה של ריקוד, אלא תודעה של אור צלול שקיימת אצלנו בבסיס, וזה מין הבזק מסוים שהוא כל כך קצר שאנחנו בכלל לא מכירים אותו, רואים אותו. ושיבה גם על עולמות שלמים.
על חלומות צלולים? על חלומות צלולים, כשאומרים פה שנתן איזשהו הסבר די מעניין, שאם בתוך חלום צלול אנחנו צריכים להביא את עצמנו למיטה ולהתאם, בתוך החלום אנחנו יכולים לדמות את ההליך של התגלגות החזויות, ואז שם גם נראה איזה סוג של אור צלול, נכון? אז מה שריבוצ'ה דיבר עליו זה חלומות צלולים, לוסי ג'יימן, חלום צלול. עכשיו, אני שמעתי פה ושם על חלומות צלולים, אבל אף פעם לא למדתי את זה בצורה מסודרת, ככה שאין לי שום מושג על הפרקטיקה חוץ ממה שריבוצ'ה אמר היום. מה שהוא אמר היום, הוא אמר שאם אנחנו מדברים על חלומות צלולים, הוא אמר שאלה שיכולים להגיע למצב של חלום צלול, בתוך החלום הצלול, הם יכולים לומר לעצמם שעכשיו אני הולך לישון ואני אחלום. זאת אומרת, זה נשמע כמו חלום בתוך חלום. ובחלום בתוך חלום הוא אמר שאנחנו יכולים, מחר ואנחנו הולכים לישון בחלום וחולמים בחלום, אז התמוססות התודעות מופיעה שוב, והוא אמר ב... חלום של עירות היא מופיעה אפילו בצורה שהיא אפילו ברורה יותר, ואז אפשר לזהות את האור הצלול של החלום. זה מה שהוא אמר היום, אבל מעבר לזה, מאחר ואף פעם לא למדתי את הנושא, אין לי משהו מאוד... אני חושבת שאתה להיכנס לא לחלום נוסף, אלא לשינה ללא חלום. רוצים איך לתרגל חלום צלול. לא שמענו מאחורה. חיה אומרת שהיא חושבת שהוא התכוון ש... שוב, מאחר ולא למדתי את הנושא הזה, אין לי מושג מה עושים בלוסי דרימינג, בחלומות עירות. חיה, אני חושב שהיא יודעת על זה קצת יותר, אז היא אומרת ש... להיכנס לשינה ולא לחלום. בכל מקרה, אין לי מושג. אני יודעת שאני אכנס לשינה. תודה רבה, יקי. תודה רבה. נוחתים עכשיו? אולי ידרן. תודה רבה. אז יאללה. מה? נוחתים עכשיו. אוקיי. תודה שטסתם קרסון. אוקיי, אז שיהיה לכם לילה טוב. בואו נסיים עם... הקדשה, קצרה. רגע. בזכות חסד זה להשיג במראה את מצב הגורבודה, ולהוביל למצב הזה את כל הנודדים על אחד. לו תודעת ההערה אלאית יקרת הערך שטרם נודעת בלב. לו זו שנודע לו תתנבן ותזכר אותו עוד. בארצו המוקפת רכסי ערים ושלגים, מקור רווחה ואושר ללא עוצם מנחב. אבל לא שבשבה הרב ועוצמה יצו, לא תיוותר עד קצת קיום. כמו שמנג'ושי אז הרוח וגם סמן כבדה ראו נכוחה את הדברים כפי שהם, ככה כפי שפני, כל תפסקה לזכות הזה בדרך הטובה ביותר, להיו הם לי למוקד. הקדיש את כל חיוביות השורש הזאת שלי ושל אחרים, בהקדשה שכל החופשים החופשים נעבר בשורש את הזמנים, וללוח הטובה ביותר, לוי בכוחי לעסוק במעשה בליסף והנעלים. ולפני שנאמר את הבית האחרון, רובנו פה לקח היום פריספס, אז אנחנו גם יכולים להקדיש את כל הפוטנציאל החיובי שכולנו צברנו במעשים חיוביים היום. היה לנו היום גם את העצמה עם ג'דורים פוצ'ל, זה אנחנו כולנו פרי מזל. אפשר להקדיש את כל פוטנציאל הזכות להערה האישית שלנו, וגם להערה האישית של כולם פה, שנצליח להשפיע על אחרים ככל שניתן, עם טיפוח של אהבה וחמלה וחוכמה וכו', ושבמהרה כולנו נהפוך להיות בודה. לו תשגשג תור של אורתו של הבודה והמחזיקים בהשאר ולעד, לו יצאו כל המודדים באושר וברכה, ולו יתממשו כל מטרותיהם הזמניות והמוכחות. תודה, תודה. כן, הוא אמר ללכת.